אתה מחליט? אוקיי. ערב טוב לכולם. אנחנו באים עכשיו מאריאל. אתם יודעים, זה כמו להחליף עולמות. 40 דקות נסיעה, כל הגדרות וכל הישמעאלים, ופתאום יישוב יהודי באמצע, ומאות אנשים, ואמרו בשעה 11 פה ברמת גן, יבואו הרבה אנשים. אני אמרתי לעצמי, מי יבוא בשעה 11? אמריקה, אני עושה את כל השיעורים שלי בעברית, מתחיל כמעט בשעה 11. באים חבר'ה צעירים, זה באמת הקרבה לבוא בשעה כזאת, כי זה כבר שיעור שני. בכל אופן, שאלתי על מה נדבר היום, אמרתם, נדבר קצת על רשב"י, נדבר קצת על עולם האלקטרוניקה, עולם המכשירים. אתם יודעים, בשנים האחרונות היו הרבה כנסים, והרבה דיבורים על הטלפונים, על הסמארטפון, על מחשבים, על כל מיני דברים, אינטרנט, דברים שכביכול משחיתים את הנפש, ללא ספק. אין כמעט גדול שלא דיבר על הדברים האלה, אין כמעט דרשן שלא דיבר על הדברים האלה. ולצערנו הרב, זה עוזר רק באופן חלקי, זה לא ביער את הבעיה. אתם רואים שהבעיה הזאת עדיין קיימת. בזמנו שאלו אותי פעם לדבר על זה לפני כמה, לא יודע, שנתיים, שלוש, אז אני אמרתי זה משפט, אז עשו מזה חגיגה. גם לא כל כך הבינו מה אני אומר. לקחו איזה קטע מדרשה שלי, שאני אמרתי שזה גזרה שהציבור לא יכול לעמוד בה, ואיזה מישהו אחד עשה מזה מטעמים. כן, היה לו איזה אינטרס ככה להשמיץ אותי. לא משנה, אבל הם לא מבינים, אנשים לא מבינים. כתוב שבזמנם החכמים אמרו שגבר שהיה עם אשתו ועכשיו הוא נטמע מהזרע, שילך יטבול. כל פעם שהיה עם אשתו, קוראים לזה תקנת עזרה. שראו שהציבור לא עומד בזה. זה לא כמו בימינו, אתה נכנס למקווה יפה, הכל שיש, הכל מחומם וכולי. אז אתה, אז מה אכפת לך, היית עם אשתך, אתה יורד בשכונה למקווה, לא נורא, אתה בא לחורת בבוקר, אתה נטהר לפני התפילה. היום שזה קל, לא כולם יכולים לעמוד בזה. רואים את זה במציאות. אז בזמנם, שזה היה ממש ממש קשה, כי המקווה זה לא היה כמו היום, היה צריכים לשים קרשים, לחמם אותם, להביא מים מהבאר, או להביא, סליחה, לא מהבאר, מהמי גשמים, או בנחל, או כל מיני מקומות. אז זה היה משימה לא קלה. ראו שהציבור לא יכול לעמוד בזה. חורף, במיוחד חורף, דברים כאלו. ראו שהציבור לא יכול לעמוד בזה, מה עשו? ביטלו את התקנה. פשוט ביטלו את זה. החכמים ראו, זו גזרה שהציבור לא יכול לעמוד בזה. נכון שכמובן אין מה להשוות בין תקנת עזרה, שזה לכתחילה היה חומרה, זה לא היה חיוב מן הדין, לכתחילה זה היה חומרה, אתם שומעים? לדבר כזה שזה אין שום ספק, שזה ממש הורס את הנשמות. מציאות כזאת היא. מצד שני, כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, אפשר להשתמש בו לטוב, אפשר להשתמש בו לרע. אין לכם כמה דוגמאות. אדם, לפני שהתחיל, המציאו את האינטרנט, ולא היה מחשבים. מה שהיה לוקח שנה לפקידות, למזכירות, לכל אלה שעובדים שלך, רואי חשבון, איך אומרים, בוקיפר, מנהלת חשבונות, כל הדברים האלה שלוקח, היה לוקח שנה, היום לוקח יום. הפיתוי הוא נוראי, מה? אני עכשיו משלם על כמה שעות עבודה, כל המחשב עושה בשבילי את כל הדוחות. אז אדם עובד עם מחשבים, הקדוש ברוך הוא נתן מחשב לעולם, אפשר לנצל אותו להרבה דברים טובים. אי אפשר גם להכחיש שהמון המון אנשים חזרו בתשובה בזכות האינטרנט. עשרות אם לא מאות אלפים. אם לא היה היום טכנולוגיה, לא היה דיסקים, לא היה קלטות וידאו, לא היה מחשבים, לא היה אתרים של כל מיני ארגונים שמפיצים תורה, לא היה פייסבוק שמפיצים עכשיו היינו בהרצאה באריאל, 86,000 איש קיבלו את ההרצאה ישירות לטלפון. אנשים רחוקים, חילונים, מתחזקים, מקבלים, שומעים שעה וחצי מוסר, כל יום מהדרשן הזה, מהדרשן הזה, הם לא באים לדרשות. להכחיש שזה עושה הרבה טוב בעולם, אתה צריך להיות טיפש. רק השאלה היא כזאת, דבר שעושה הרבה הרבה טוב, אבל גם עושה רע.
האם יש ערך לטוב או לא? זו השאלה. אז זה מתווכחים. אני רוצה לשאול שאלו. אני כמובן לא פוסק הלכה, ואני לא מרא דאתרא, ואני לא דעת תורה. אני רק חושב איתכם ביחד. אחרי זה אתם יכולים לקחת את מה שאני אומר, וללכת לרב שלכם ולהתייעץ איתו מה הוא מתיר לכם ומה הוא אוסר לכם. אבל בואו נחשוב ביחד. מכונית זה דבר כשר או דבר תמה? מה אתם אומרים? למה כשר? אתה יודע איזה מקומות מטונפים אנשים נוסעים במכונית? קודם כל, יש הרבה שנוסעים בה בשבת. זה כלי שמלאכתו להיתר? משתמשים בו לאיסור. הכלי מיסודו, הוא אמור לשמש להיתר. מיליונים של אנשים משתמשים בו לאיסור. הולכים לקולנוע, הולכים למסיבות לא כשרות, נוסעים בשבת, נוסעים לחוף הים. סליחה? הבחירה שלך, נכון? זאת אומרת, הטלפון עצמו הוא לא תמה. הטלפון יהיה כשר, סליחה, לא הטלפון, האוטו הוא לא תמה. הטלפון יהיה כשר או תמה לפי בחירתו של האדם. אוקיי. ללכת ברחוב, זה היתר או איסור? תלוי לאן אתה הולך. אם אתה הולך למקומות שאסור להיכנס שם, פריצות נוראית, עבודה זרה, מה לא, יצא שללכת ברחוב, זה אסור. אם הלכת במאה שערים, במקומות של תורה, קדושה, מקומות של ישיבות וכו', או אפילו מקום שהוא פסטורלי עם נוף יפה ואתה מתפעל מהבריאה, אין בזה שום דבר תמה. נכון או לא? יוצא מציאות שכמעט ואין דבר אחד בעולם שהקדוש ברוך הוא ברא אותו והוא רע. יש דברים טובים שהשם ברא, ואנשים עושים בזה דברים רעים. אקדח זה דבר טוב או דבר רע? אקדח מציל חיים. אם לא היה אקדחים, לא היו יכולים ללמוד בהרבה ישיבות פה בארץ. שמים מאבטחים שם, משמר הגבול, רובים, אקדחים, הם מפטרלים בהתנחלויות. איפה שהייתי עכשיו? הכל גדרות, הכל פטרולים, הכל צבא, מחסומים. אם לא היה אקדחים, אי אפשר היה להגן על אלפי יהודים שלומדים תורה. נמצא שבזכות האקדחים יש לימוד תורה. מצד שני, אנשים לוקחים אקדחים ורוצחים אחד את השני. אז מה נגיד, שאקדח זה דבר שלילי? לא דווקא, תלוי מה עשית בו ומי הבן אדם, כן? ספרים זה דבר חיובי או דבר שלילי? תלוי מה מודפס בפנים. דברי תורה ומוסר והלכה, נהיה הספר דבר טוב. דברי כפירה ופריצות וכו', הספר נהיה דבר רע. האם אפשר להגיד שספרים זה דבר רע? האם אפשר להגיד שסרטי וידאו זה דבר רע? תלוי מה יש בפנים. הסרט הראשון שעשינו, אינפורמציה אלוקית, עשה מהפכה בכל העולם. זה פתח את עולם התשובה. אנשים רואים היום סרטים, חוזרים בתשובה. האם נגיד שסרטי וידאו זה דבר שלילי, בגלל שיש כל כך הרבה סרטים נוראים ומתועבים? הוידאו עצמו רע? לא. מה ישימו בסרט? זה תלוי כבר בבן אדם. אם הבן אדם מושחת, ישים דבר רע. אם הבן אדם צדיק, ישים דבר טוב. קלטות לשמיעה, דיסקים, זה דבר רע? אתם יודעים כמה אלפים לומדים תורה רק בזכות הדיסקים? לא היה דיסקים, הם דקה, לא היו לומדים תורה בשנה. מה שמציל להם את החיים. אני יכול להראות לכם 30,000 אימיילים של אנשים שחזרו בתשובה בזכות הדיסקים שחילקנו פה. בואו נגיד שהיינו סוברים שדיסקים זה דבר שלילי, בגלל שיש גם כל מיני DVD'ים, סרטים בהוליווד, וזה דברים נוראים, נכון? אז אם היינו סוברים שדיסקים זה דבר רע, לעולם לא היו מחלקים כאן דיסקים, לא הרב זמיר ולא הרב פנגר ולא עוד מאות רבנים אחרים שברוך השם עשו פה מהפכה בארץ ולא אחרים, וממילא אולי היום היה פחות 100,000 בעלי תשובה בעולם, אם לא יותר. יבואו המתנגדים ויגידו, בסדר, להתווכח שדיסקים יחזירו בתשובה, אני לא יכול להתווכח, זה מציאות, יש הרבה עדויות. מצד שני, הדיסקים גם ישחיתו הרבה נשמות. אלה כנגד אלה ברא השם. זאת אומרת, הוויכוח הזה לעולם לא ייגמר, כי זה לא ויכוח שהתחיל מהיום. זה לא ויכוח שהתחיל מהיום. מאז ומעולם, כל דבר שהשם יצר בעולם, אפשר היה לעשות בו טוב, ואפשר היה לעשות בו רע. מה יעשו בו זה בחירתו של האדם. אבל יש בזה כמה סייגים. יש דברים שהניסיון הוא קשה מדי.
קשה לעמוד בו. למשל, הדור הזה מוצף בסמים. מיליוני אנשים נפלו בסמים מגיל 14, 15, 16. רואים שילד שבא במגע עם מקום שמוכרים שם סמים, במיוחד שהוא ילד, הסיכוי שהוא יתנגד לזה הוא קלוש מאוד. השפעת הסביבה המקולקלת, אם אתה הולך למקום ששם יש סמים, סביר להניח לצערנו הרב שהילדים שלך יפלו בזה. גם אם אתה ראש ישיבה, יש מאות כאלה שיגידו לכם את אותו דבר. אפשר לעמוד בזה? הסמים האלה, אפשר לעמוד בזה? מציאות בשטח, כל הילדים שידרדרו להירואין, קוקאין ולסמים הקשים האלה, או שהם מתים, או שהחיים שלהם נהרסים. מאסר, שחרור, מאסר, ערבות, שחרור, מאסר, ערבות, עוד פעם, עד שהם מתים. או שעד שמקבלים מאסר ארוך ונגמר להם החיים. אפשר לעמוד בזה? מי שכבר נגע בזה, בדרך כלל עבוד. הנה לך דוגמה, דבר שאי אפשר לעמוד בו. רוב הציבור נכשל בו. טלפונים חכמים, סמארטפון, מה שנקרא בימינו. יש בזה וידאו, יש בזה אינטרנט, יש בזה הכל. כמו מחשב. נערים שמקבלים את זה, יכולים לעמוד בפיתויים שיש שם? יכולים לעמוד בזה שהם יכולים להכניס כל מילה שבעולם ולראות את כל התועבה שבעולם ברגע? מי שזה מגיע לידו, בדרך כלל זה כבר חיסל לו את הנשמה. תוך זמן קצר מאוד, הבן אדם מדרדר. אם הוא היה תלמיד ישיבה, אם הוא היה רציני, ברגע שהגיע המכשיר הזה לידו, והוא נחשף למה שיש בעולם הזה, כיוון שיש כל כך הרבה אנשים רעים ומתועבים וחסרי צניעות וכל מיני דברים נוראים, והכל נהיה נגיש, היום בכמה לחיצות כפתור, אתה ברגע מאבד את הנשמה של הילד. מצד שני, אתה גם יכול בתוך יום יומיים להעיר את החילוני המסכן ולהחזיר אותו בתשובה תוך יום יומיים. זאת אומרת, מידי קושיה לא יצאנו. לא מזמן עשו בניו יורק כנס 80 אלף איש. כל האצטדיון היה שחור. כובעים שחורים, כיפות. היית רואה, צילמו את זה מהליקופטר. פעם ראשונה שכל האצטדיון בקהל היה נראה שחור. בדרך כלל זה כל מיני צבעים, אדום, צהוב, כל מיני צבעים. הפועה מלמעלה זה הכל היה נראה שחור. כל האצטדיון, ממש כאילו צבעו אותו בשחור. 80 אלף חרדים בניו יורק. הביאו את הרבנים הכי חשובים, דרשו, דיברו. יש כמה בעיות. בעיה אחת, כמעט ולא השתנה שום דבר. שבוע, שבועיים זה עשה רעש וצלצולים וכתבות בעיתון. העולם כמנהגו נוהג, לפחות בחוץ לארץ. דבר נוסף, דיברתי עם כמה אנשים, אמרתי להם, היית בכנס, נו, מה יצא לך מהכנס הזה? אתה עדיין עם כזה טלפון. מה ענו לי? אלה שדיברו בטלפונים, הם בעצמם יש להם אתרי אינטרנט. הם בעצמם מפרסמים בעיתון, משמרת צניעות, שלח לנו באתר כך וכך הודעה. זה וזה, יש להם אתר, זה יש לו אתר, זה יש לו אתר. אז מה אתה אומר לי אינטרנט, אתה עצמך, יש לך אתר? נאה דורש להם קיים, אתה בא להגיד לי לא לעשן סיגריות ואתה מחזיק סיגריה ביד, אז זה קשה מאוד לשכנע אנשים. גם אם לא היה להם, ההשפעה של הדרשה יכולה לעבוד כמה ימים, והבן אדם חשוף לזה בכל פינה, כל בן אדם שני, כולם מכורים לזה. אתה יושב ברכבת, אין אדם כמעט שבלי זה. במטוס, עד שממריאים, כולם עם זה. בדרכים, כל מקום שאתה רואה, כל בן אדם שאתה מסתכל עליו היום, זהו עם הדבר הזה. זה מושך את העין ואת הלב של הבן אדם, הוא לא יכול להתנתק מזה, זה כמו סם. זה ממש התמכרות. אז זה טוב או רע? אז אני אומר ככה, כמו כל רע שיש בעולם, צריכים להכין את הילדים מגיל קטן איך להתמודד עם זה. למשל, יש לך ילדים, אתה מגדל אותם בבני ברק. בני ברק זה עיר חרדית. האם אפשר להגיד שבקיץ אין פריצות בבני ברק? לא מסתובבות כאן בחורות חילוניות? ודאי שכן. מסתובבות כאן חילוניות, ברחובות. יש כאן הרבה חרדיות שהן לא מתלשות צנוע. פאות ארוכות עד לרצפה, גדים צמודים, גדים חשופים, כל מיני דברים שהם נגד ההלכה. הילד החרדי שהולך לתלמוד תורה, הולך הביתה כמה רחובות, הוא נחשף להרבה חוסר צניעות. לפי הגמרא אסור ללכת ברחוב. הגמרא אומרת, אדם יש לו שני דרכים. דרך אחת קצרה, מלאה בבחורות. דרך אחת ארוכה, ללא שום בחורות. הוא צריך לעשות עיקוף. הלך בדרך הקצרה. סגר את העיניים. לא הסתכל. צדיק.
איזה ניסיונות, בחורות, בחור רווק, צעיר. הגמרא אומרת, שלושה, כשבח הוא מכריז עליהם כל יום. אחד זה רווק, אדר בעיר ואינו חוטא. לא במקום נידח, אם הוא גר בערים בצפת, עם הכבשה והחליל, והוא לא רואה אף אישה, אז בטח שהוא לא יעשה עבירות, אין שם את מי לראות. אם הוא גר ב, אני יודע, מקום במרכז, עיר, עיר סוענת, מיליונים של בחורות הולכות ברחוב ושומר על העיניים הרמטית, ודאי שהשם מכריז עליו צדיק יסוד עולם. אבל משמע מהגמרא, שאם הוא חתך בקיצור, והיו שם נשים ברחוב יושבות, מדברות על הכיסאות, לא יודע מה, ושמר על העיניים הרמטית, ככה שם את הכובע, הסתכל על הקיר והלך. אם היינו עוקבים אחריו ורואים כל יום הוא עובר משם ולא מסתכל על אנשים, היינו ממליצים עליו כצדיק יסוד עולם לכל העולם. אתה רוצה ברכה מצדיק אמיתי? אני אגיד לך מי. לך למשה כהן הזה, הוא עובר כל יום הקיצור פה, פעם אחת הוא לא פזל ימינה. שומר על העיניים הרמטית, אין הרבה כאלה בעולם. לכו אליו תקבלו ברכה, נכון? היינו אומרים, איזה צדיק, אני חייב לקחת אליו את הילדים, זה צדיק אמיתי, לא בלוף. הוא לא יודע שעוקבים אחריו. עוקבים על הרחב בשקט, ופעם אחת הוא לא נכשל. צדיק יסוד עולם או לא? אומרת הגמרא רשע. למה רשע? הכניס את עצמו במקום של ניסיון קשה. יכול להיות מאוד היה שהוא לא יעמוד בזה. אי, בסופו של דבר הוא לא נכשל. למפרע, הוא צדיק. נכון, בזמן שהוא התחיל ללכת, היה חשש שמה הוא יהיה רשע. אם הוא יסתכל. מציאות אחרי חודש שהוא עובר משם, לא רק שהוא לא רשע, אלא הוא כל יום נהיה יותר צדיק. הוא עומד עוד בניסיונות, ועוד, ועוד, ועוד. ככל שהוא עומד יותר בניסיונות, הוא נהיה יותר צדיק, לא? מילא בהתחלה היה ואמינה שיהיה רשע. הייתה אפשרות כזאת, אבל עכשיו הוא נהיה צדיק, לא? הוא חייך את עצמו. יש מציאות ביהדות. אל תביאני לידי ניסיון. יוסף ביקש לקדוש ברוך הוא להיות גלגל רביעי במרכבה. השם אמר לו, אתה לא יכול. אומר לו, אברהם, יצחק ויעקב, כן, למה אני לא? הוא אומר לו, הם עמדו בניסיון. אתה לא עמדת בניסיון. אתה צדיק, כל חייך היית צדיק, אין שאלה. אבל אם היית עומד בניסיונות של אברהם, יצחק, יעקב, מה שהם עברו, זה, אז היית יכול להיות רגל רביעי, גלגל רביעי למרכבה. מיד אמר יוסף, תן לי ניסיון. השם נתן לו ניסיון, 10 דקות אחרי, כן, מה קרה? סליחה, אני מדבר על דוד, לא יוסף. מיד ראה את בת שבע על הגג. מיד נכשל. ראה את בת שבע והסיפור של כבשת הרש וכו'. דוד, לא יוסף. מה רואים מכאן? צדיק יסוד עולם שכתב את התהילים, קדוש, נביא, רוח הקודש, מה לא? ניסיון אחד היה לו עם אישה, הוא לא עמד בו. מיד כל הסיפור הזה עם אוריה החיתי, אף על פי שהגמרא אומרת, כאילו אומר דוד חטא אינו אלא טועה, חטא לא היה כאן מבחינה טכנית, אבל מבחינת המדרגה של דוד, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה, הוא דקדק עם משה, דקדק עם רבי עקיבא, הוא דקדק עם יעקב, הוא גם דקדק עם דוד המלך. לכן עצם זה שדוד ביקש את הניסיון, ראינו שזה עלה לו ביוקר. זה עלה לו ביוקר הניסיון הזה. מה רואים מכאן? שאל תכניס את עצמך לניסיונות. מה שהשם כבר זימן לך, זה לא בידך. ככה השם רצה. אבל למה אני מביא על עצמי ניסיונות שאני אקשל בהם? אז איך היום מלמדים את הילדים הקטנים על הדבר הזה? הרי הם רואים את זה בכל פינה. אתה לא יכול לבוא להגיד לילד שלך, אסור, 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 אסור. ילד שכל הזמן אומרים לו, אסור, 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 סיכויים שיום אחד הוא יהיה עצמאי, במכה הוא יפרוק את הכל. למה? הוא כל הזמן השתוקק לתאווה הזאת. וכל הזמן אסרו לו בכוח, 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 היצר לא מרפא ממנו. כל כך הרבה חרדים אמרו לי במהלך השנים, אני מת להיות חילוני לחודש. במילים אחרות. למה? לראות מה אני מפסיד. ואף על פי שאני אומר להם, אתה לא מפסיד כלום, זה עולם של ריקבון ושקר והכל צביעות, ואין שם כלום, וגם התאוות שם זה הכל רגעי. והוא מסכים איתי בשכל, אין לו מנוחה. הוא רוצה לראות מה אני מפסיד. והרבה מהם מסתתרים והולכים לעשות ניסיון במקומות שאסור להיות. וכבר תפסו כאלה אנשים, אחרי ישיבות וכאלו. למה? לראות מה זה הרשעות הזאת שכל כך הרבנים מדברים נגד. דרך אגב, יש חוק בפסיכולוגיה
שיש רבנים שאפילו שהם תלמידי חכמים, הם לא מבינים אותו. היום זה כבר הוכח מדעית. ככל שמדברים על השלילי יותר, ככה יש לאדם יותר תאווה לעשות את זה. למשל, אם אתה רוצה להציל את הילד שלך מעבירות, והוא כבר עושה עבירות, אם כל הזמן תזכיר לו כמה הוא רשע וכמה הוא שייגץ ותראה מה הוא עושה, כל פעם תגיד לו אסור לעשות מה שאתה עושה, תראה מה עשית, איך אתה עושה כזה דבר, אסור, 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 אתה צריך תיקון, אתה צריך זה, אתה צריך צומות, אתה צריך תעניות, אתה צריך כל הזמן לדבר על זה, פגמת בברית, תראה מה עשית, אתה לא שומר על העיניים, אתה רשע, אתה עשיו. יש כאן כמה בעיות. בעיה ראשונה, הוא מתייאש. ומאלה כולם מסתכלים עליי כרשע. מה יש לי להיות צדיק? בשביל מה, איזה מוטיבציה יש לי לעשות מצוות? הרי מסתכלים עליי כבר כמקרה אבוד. אבא שלי קוטל אותי, אמא שלי מפנה לי כתף קרה, הרבנים שלי לא מתייחסים אליי יותר. בבית ספר כבר זרקו אותי, וכבר מהישיבה החדשה גם עומדים לזרוק אותי. אין לי לא עולם הזה ולא עולם הבא. מה אני צריך כאלה חיים? עולם הבא אין לי לפי מה שאבא שלי אומר, והרב שלי וכולם. לפחות שיהיה לי עולם הזה, את החצי שהוא עושה, מיד גם את זה אתה מפסיד. זאת בעיה אחת. אז איך תתקן את הילד? איך הוא ידע שמה שהוא עושה זה אסור? צריך להגיד לו איך צריך לנהוג. לא איך לא לנהוג. צריך להגיד לו, ילד צדיק ממשפחה חרדית, צריך מאוד לשמור על העיניים. שתגדל ותהיה ילד צדיק, אתה תבין שצדיקים בשום מחיר לא מדברים לשון הרע. לא להגיד לו, רשע שכמוך אתה מדבר כאלה דברים. איזה נבל אתה, איך יצא לי בן כמוך. אסור להגיד גם לילד או לילדה, איזה טיפש אתה, איזה טיפשת. איך אתה לא מבין כאלה דברים. כמה פעמים צריך להסביר לך שתבין. למה אתה מוציא לו את כל הביטחון לחיים. אתה צריך להגיד לו, לא כולם בעולם גאונים. כשאתה תגדל, יש הרבה גדלוני וגאונים, לא נורא. בינתיים תשתדל להבין את מה שאתה מבין. כל עוד עשית את כל המאמץ האפשרי, אין בעיני השם שום הבדל בינך לבין ילד חריף. כל אדם והכישרונות שלו. בשמיים משלמים שכר לפי מאמץ. גם אם אחרי 40 שנה שלמדת תורה, נשארת בור ועם הארץ, נשארת לא כישרוני, אבל עמלת, קבעת עתים לתורה, התאמצת להבין ולא הבנת, והחבר שלך שנולד חריף וכישרוני, עמל פחות ממך והבין, הוא יודע הרבה יותר תורה ממך, אתה הרבה יותר צדיק ממנו בשמיים. כי בשמיים משלמים שכר לפי המאמץ, לפום צער האגרה. אבל הכי הכי חשוב, בואו אני אספר לכם קטע קטן בפסיכולוגיה. לפני זמן רב היה פסיכולוג יהודי בשם זיגמונד פרויד, שמעתם עליו? כל הפסיכולוגיה שמלמדים היום בעולם היא מבוססת על כתביו. אבל זה לא היה כל כך פשוט. שזיגמונד פרויד התחיל להביא את התיאוריות שלו לפסיכולוגים בעולם, כולם נידו אותו. נלחמו בו כולם. הוא היה מהפכן. הוא בעצם בא ואמר לכל הפסיכולוגים והמחנכים בעולם, כולכם עד היום טעיתם. זה לא הדרך. אתם הסיבה שהעולם נהיה מושחת. אמרו לו, אתה, מה? איך זה יכול להיות? אנחנו מלמדים אנשים לא לרצוח, לא לאנוס, לא לגנוב, לא לשקר. אנחנו מלמדים אותם מה לא לעשות. הוא אמר להם, יש טבע באדם. ככל שאומרים לו לא לעשות דבר ספציפי, הסיכויים שהוא יעשה אותו הולכים וגדלים. אם באים לבחורים שפוגמים בברית מדי פעם, הם רווקים. ויש להם ניסיונות, והם רואים דברים לא צנועים ברחובות או בשלטים, או שפשוט הרבה זמן הוא בעל תשובה, הוא היה עושה הרבה עבירות. עכשיו שנה, שנתיים הוא כבר בישיבה, קשה לו. הוא כל פעם נופל. חודש יחזיק מעמד, נשבר. חודשיים נשבר. אחד אומר לי, היום 90 יום אני מחזיק מעמד. זאת אומרת, בשיניים כל יום זה מלחמת קיום. אם באים כל הזמן אומרים לו, אתה צריך לעשות תיקונים לכל התקופה שפגמת בברית, אתה צריך תיקון כזה ותיקון שובבים ותיקון הארי, כל הזמן מדברים על זה. ואוי לך מיום הדין, זה העבירה הכי חמורה בתורה, זה יותר גרוע מרצח, כל הזמן מדברים על זה. זה אבון גדול, זה אבון גדול, זה אבון גדול. מה קורה לבחורים? מצד אחד הם מקבלים חולשה, חלישות. תראה איזה רשע אני. איך בכלל שווה לי לחזור בתשובה? הוא משווה אותי להיטלר.
רצח המונים זה. כל פעם שפגמתי בברית זה מיליונים. איזה תקנה יש לאחד כמוני? בשביל מה אני מתאמץ לך לשבת, ללמוד, להתפלל? סתם, אני מבזבז את זמני. מחזיקים מעמד כמה חודשים, נשברים, עוזבים את הישיבה וחוזרים להיות חילונים. עשרות כאלה הכרתי, מה גרם להם? דרשות על פגם הברית. שיגעו אותם. הם לא החזיקו מעמד, לא עמדו בזה. הראו להם תיקונים מהארים, מה צריך לעשות. הם ראו כאלה דברים. לא סתם חכם עובדיה יוסף זצ"ל, בטוב טעם ובחוכמה, אמר לאנשים בדורנו, אין צומות, אין תעניות, עזבו אתכם מהתיקונים, תעמול בתורה. דרך אגב, זה לא הרב עובדיה חידש את זה. הגאון מבין לשם מקובל גדול מאוד. אמר לפני 250 שנה, מי שהוא לומד תורה לא צריך לדאוג מכלום. אפילו היית רשע גדול מאוד. התורה זה מרפא להכל. כל פעם שבא לך תלמיד שסורח מדי פעם או שסרח בעברו, אל תתמקד בשלילי שהוא היה עושה. צריכים כמובן להגיד מה שאסור. יש אנשים לא יודעים. צריכים להגיד להם אסור לפגום בברית. צריכים להגיד להם שזה אבון גדול. צריכים להגיד להם שמי שפוגם מקבל עונש חמור. אי אפשר לסלף את התורה, מה שכתוב כתוב. אבל לא להתמקד בשלילי, אלא צריכים להגיד להם, מי שרוצה להיות אדם קדוש, צריך להתאמץ מאוד לא לפגום בברית. מקווה עוזר מאוד לתאר את המחשבה. מי שיעמול הרבה בתורה, זה יעזור לו לא להישבר ולא לפגום. ולדבר בחיובי. תתפלל חזק להשם שתוכל להיות נקי ולא לפגום. תתפלל חזק, תלמד תורה בעיון. כשאתה מתפלל, תגיד לקדוש ברוך הוא שאתה רוצה להיות צדיק ואתה רוצה לא לעשות עוד עבירות. לא לדבר על העבר יותר מדי. לא לדבר. כבר באלול, הוא ישמע את זה פעם פעמיים בדרשות, הוא כבר מבין עניין. אם אתה מדבר על זה, שים לב מה קורה. במודע, התלמיד מתעורר לעשות תשובה. הוא שמע עכשיו את הראש ישיבה שלו מדבר על פגם הברית. נתן דרשה על רצח. חצי מהתלמידים רוצים להתאבד מרוב בושה. אוי לי מיום הדין, אוי לי מיום התוכחה. איך הייתי כזה נבל? איך הייתי כזה פושע? איך עשיתי כאלה עבירות קשות? מצד שני, הרב עכשיו הלהיב אותם. תעשה תיקון כזה, ותעשה ככה, ותקרא כך וכך תהילים, ותעמול ככה, ותעשה מקווה, ותעשה גלגולי שלג. זאת אומרת, איך אומרים? הלהיב אותם עכשיו לחזור בתשובה. כלפי חוץ נראה כרגע שזה עובד מצוין. הנה, תראה איך התלמידים באש עכשיו. נראה באמת שבחודשים הקרובים אין לך מה לדאוג יותר. הם לא יעזו לפגום בברית. ככה נראה. והאמת זה בדיוק ההפך. עכשיו בתת מודע שלו מתעוררת אצלו תאווה חדשה לאותו עבירה. תן לו יום יומיים שהאש של הדרשה תיקווה, ואז הוא רק על זה חושב. זאת אומרת, אתה באת בכוונות טובות להציל אותו ולמנוע ממנו לעשות עבירות, בעצם אתה זרעת אצלו בתת מודע תאווה חדשה להתעורר לאותו אבון. ככה אמר זיגמונד פרויד, וככה גם אמרו חז"ל. הוא לא חידש שום דבר, זה לא חידוש שלו. במקרה הוא כיוון לחז"ל. איפה זה כתוב בתורה? מי יודע? איפה כתוב בתורה ועל מה דיברו חז"ל? שככל שתעורר את השלילי אצל האדם, זה יעורר אצלו תאווה לעשות את הדבר הכי נפשע והכי מתואב בעולם. איפה זה כתוב בתורה? מי יודע? לא שומע. אני לא שומע. את אשר יגורתי בא לי, שטויות. זה סתם שטויות. היום אומרים לך, אם תחשוב שלילי יהיה רע, תחשוב חיובי יהיה טוב, שטויות. אשר יגורתי בא לי, זה סימן שהגיע לך. הגיע לך לקבל עונש, וידעת שעוד מעט השם יעניש אותך, וזה באמת בא לך. גם בלי שהיית מפחד מזה, זה הגיע לך, והיית מקבל את זה. אבל יש היום המצאה של הגויים. אם תחשוב שלילי, יקרה לך שלילי. תחשוב שאתה זוכה בלוטו, אתה בטוח זוכה. מביאים לך איזה 2-3, הייתי בטוח שאני זוכה השבוע, לא היה לי ספק בזה בכלל. וזכיתי, ומאה אלף אחרים שגם היו בטוחים, עד היום מטטים ומנקים שירותים. לא זכו. מה קרה? אותם לא מביאים בווידאו. זה כמו הבאבות. הבאבות בארץ ובעולם עשו קריירה של מיליארדים.
הבבות האמיתיים מעולם לא גבו כסף. אצל הבבא סאלי לא היה צריך שלם בשביל ברכה. אצל גדולי עולם, רב עובדיה, רב קנייבסקי, חכם בן ציון אבא שאול, רב אלישיב, רב שח, ועוד 100 אחרים. היו צריכים אי פעם לתת כסף בשביל ברכה או עצה? אוי לנו מהבושה, אוי לנו מהכלימה. מעולם לא שמעתי שגדול בתורה אמיתי מבקש כסף מאנשים בשביל פגישה. רק המזויפים מבקשים כסף. אתה יכול להגיד, כבוד הרב, מה מגיע לך? אני לא גובה, אני לא, זה לא פקיד בבנק פה, כן? זה לא, אני לא עורך דין. יש לנו ישיבה, תעזור לישיבה ככל יכולתך, בלי תנאים. אם יעזור התפילות, אל תהיה כפוי טובה, תעזור לישיבה. לא תעזור, לא נבוא אליך עם תביעה, אל תדאג, לא נתבע אותך שלא נתת. איך אומרים? הכל פתוח. בסדר, זה הגיוני, הוא עושה קצת השתדלות, הוא צריך להביא כסף לישיבה שלו. לשים לך כזו כערה ענקית, וגבי שמע שלוחד, נו נו, שים משהו, שים. לא דיבר שני מילים, כל המטרה של הפגישה הזאת, כשלוצאים לך כסף. רק אני אף פעם לא מצליח להבין איך העם כזה טיפש. צריך להיות ממש טיפש כדי לא לראות את זה, שזה הכל בלוף. אז הבבות האמיתיים, קודם כל את הרובם, אתה בכלל לא יודע מי הם. הם לא מחפשים קבלת קהל. כל היום בתורה, בקבלה וכו', כן? ואלה שכבר התגלו, הם לא מבקשים שום כך. הרב מורדכי שרבי, הוא ביקש כספים? הוא היה מקובל הכי גדול. אלא לא היה אצלו מציאות כזאת לבקש כסף מאנשים. אלה המזויפים רק על הכסף הולכים. אז אני עכשיו אומר כזה דבר. כתוב בתורה שיש עבודה זרה שנקראת בעל פאור. מחילה מכבודכם. זה דבר מאוד מאוד מגעיל. מה זה שיא התירוב? הגויים עושים את הצרכים שלהם ומביאים את זה לאליל שלהם. אני לא צריך לספר לכם איזה ריח נורא יש באותו מקום, כן? אתה מכיר בן אדם שרוצה עכשיו לאכול את הסנדוויץ' שלו בארוחת צהריים בתוך השירותים? אתה מכירים מישהו כזה? עכשיו הוא בשדה תעופה, הוא מוציא את הסנדוויץ' שאשתו ארזה לו לטיסה. בטרמינל אין ריח רע, יש אדרבה, כל מיני ריחות של מאכלים וכו', בסדר, סביר. אומר לו, החבר שלו, מה אתה עושה? אומר, אני הולך בתוך השירותים. למה? אני רוצה לאכול את הסנדוויץ' על האסלה שם בפנים. מיד הוא יגיד, זה החבר הזה, הוא חולה נפש, אני איתו לא מתעסק יותר, נכון? אם ככה תסבירו לי איך הגויים בזמנם, בזמן יציאת מצרים, היה להם כזו עבודה זרה. היו עושים את הצרכים ומביאים את זה מתנה לאליל שלהם. מאיפה זה התחיל השטות הזאת? נראה לכם שיהודי ששמע את קולו של בורא עולם ביציאת מצרים, אחרי יציאת מצרים, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, נראה לכם שיהודי ירצה לעשות צרכים וללכת לאליל של הגוי ולעמוד שם עם כל האנשים החולי נפש האלה שם ולהביא את הצועה שלו מחילה מכבודכם ויגיד גם אני רוצה להיות חלק מהחגיגה? נראה לכם שיש כזה דבר? אז אם לא, למה הקדוש ברוך הוא צריך להזהיר אותנו בתורה להיזהר מהעבודה זרה הזאת של בעל פאור? עגל זה משהו אחר. עגל זה לא מגעיל, זה לא מסריח, זה לא מר. זה סתם מסיבה, שמים לך עגל, הוא מדבר, עושה כל מיני כשפים, מתחילים לשיר, איך אומרים? אומן אומן ראש השנה, כולם שרים ומבסוטים, בדרך לאוקראינה. שומעים? אבל אי אפשר להשוות בין עגל או כל מיני כישופים שהיו עושים בזמנם, כל מיני מחשפים למיניהם, לבין כזה דבר מתואב שאפילו להסתכל עליו מגיל. גועל נפש. אומר הרב הופמן, שלמה הופמן, הוא היה רב גדול מאוד, נפטר לפני 3 שנים. כל גדולי ישראל האשכנזים פה לא היו זזים מילימטר בלי העצות שלו, כי הוא היה מומחה לרפואת הנפש. גם חרדי, גם תלמיד חכם, גם למד אצל כל גדולי הדור, אצל הגדולי הדור הכי גדולים שהיו, וגם היה מומחה לפסיכולוגיה, ופה בארץ אסירים לא היו משתחררים לפני שנפגשים איתו לקבל חוות דעת, אם מגיע להם להשתחרר על התנהגות טובה או לא. עד כדי כך. ולא רק זה גם, יש חוק פה במדינת ישראל בזכותו. הוא הוכיח לשופטים שהם טועים, הם שינו את החוק.
פעם אחת הוא בא לבית משפט, והוא אמר לשופט, האסיר הזה שמודה באשמה, הוא חף מפשע. הוא מודה שהוא שדד את המקום. יתנו לו כמה שנים מאסר. אומר הרב הופמן לשופט, שופט חילוני פה בבית המשפט בתל אביב, אומר לו, אני אומר לך שהאסיר הוא חף מפשע. שופט עד אז לא שמע כזה דבר, שיכול להיות אדם לגמרי חף מפשע, והוא מעליל על עצמו עלילה שישב 7 שנים במאסר. הוא לא שמע עוד כזה דבר, השופט. אומר לו, איזה מטומטם יעליל על עצמו דבר שיושיב אותו שנים במאסר. אני שואל אתכם, בואו נשמע מה אתם אומרים. איזה אדם מסוגל להעליל על עצמו עלילה שהוא יקבל עונש נורא, כגון מוות או מאסר או מכות? איזה אדם יעשה כזה דבר? זאת אומרת, אני מצפה לו משהו יותר גרוע בחוץ. כגון? אפשרות ראשונה, חולה נפש. אדם משוגע, חולה נפש. מדבר עם עצמו, עושה פרצופים. אומר, אני אשם. כן, שוטה. ואפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, ראש המאפיה הציע לו כמה מיליונים לקחת את האשמה על עצמו. הגמרא אומרת, אם אדם בא ואומר, אני רצחתי. רצחתי. אין עדים. כתוב בתורה, על פי שני עדים יקום דבר. הוא בא מודה שהרג. אי אפשר להוציא אותו להורג. איך זה יכול להיות? מה? הרי אחד שמודה, אני רצחתי, זה יותר טוב משני עדים שיבוא. שני עדים יש סיכוי שזאת קנוניה. עשו ביניהם, איך אומרים? רמאות. כדי להפיל אדם חף מפשע שהם שונאים בפח. מכל מיני אינטרסים. בעדות יש סיכוי שזה שקר. אדם שבא אומר, אני הרוצח. מה הסיכויים שהוא משקר? לכאורה כלום, נכון? אומרת לך הגמרא, אדם כזה אי אפשר להרשיע אותו. צריך שני עדים. למה? אפשרות ראשונה, אולי הוא חולה נפש. אפשרות שנייה, אולי זה שעשה את העבירה, היה יחד איתו. הוא רק עמד, או שהוא היה הנהג, או שהוא רק שמר שלא יבוא מישהו. הוא אמר לו, עכשיו תשמע, אני הרקתי את הבן אדם הזה, יתנו לי עכשיו מאסר עולם. אני אשלם לך 5 מיליון דולר, ואתה תגיד שאתה זה שדקרת אותו. הנה, שים, תחזיק את הסכין, שיהיה תביעות, מנקה את הסכין, תחזיק שיהיה תביעות אצבע שלך, לזרוק פה את הסכין, יבוא משטרה אליך, ידפקו לך בדלת, מיד תישבר, תגיד כן, חטאתי, אביתי, פשעתי, הוא עצבן אותי על המכות, דחפתי לו את הסכין, הרגתי אותו. הנה, אני מעביר לחשבון, אצל עורך דין כך וכך, 5 מיליון דולר, הוא כל חודש ישלח לאשתך 10,000 דולר, העתיד של הילדים שלך, של הבנות, חתונות, הכל הם סודרים. איפה תרוויח 5 מיליון דולר בתור חילוני באזרחות? במשכורת של 4,000 שקל בחודש. אתה מסודר לכל החיים. תשב 20 שנה, ישחררו אותך להתנהגות טובה, 16-17 שנה, תצא, בגיל 40 יהיה לך 5 מיליון דולר, לא? והריביות וכל מה. המון אנשים היו מסכימים. אחרי הכל, הכלא בישראל זה פיקניק לעומת עמים אחרים. אני הייתי שם. למרות שהאסירים שם משוכנעים שזה הדבר הכי נורא, גיהנום עלי אדמות, זה בגלל שהם לא ראו כלא בטורקיה, או כלא בהודו, או כלא בדרום אמריקה, או כלא בארצות הברית. אם הם היו רואים כלא במדינות אחרות, והיו רואים מה זה אנשים בלי נשמה, בתאילנד, בהודו, מקומות כאלה או בסין, הם היו מוכנים לגור כל החיים שלהם וכל הגלגולים שלהם בתוך הכלא ולא להיות שם שבוע. אנשים יושנים על הרצפה, אין מיטות בכלל. קור כלבים או חום אימים, לחות נוראית, 45 מעלות, סאונה, אי אפשר לנשום. אין מה לאכול, 50 איש בחדר של 4 מטר על 4 מטר. אכברים כאלה מסתובבים שם, עולים לך על הראש, אתה מנסה לישון על הרצפה, כולך שמה, אכבר עולה לך על הראש, נושך אותך. שאלו ישראלים שהיו בכלא ברודו, תשמעו מה הם מספרים. זה כלא שאתה נכנס לשם, אתה יודע, אתה לא יוצא משם לעולם. אחד הצליח לברוח משם. מישהו חילץ אותו מבחוץ. דברים נוראים. פה האסירים רואים הרצאות שלי בווידאו, ב-DVD, חילקנו להם דיסקים. חזרו בתשובה, יושבים לומדים גמרא כל היום. האסירים פה בכלא רמלה מכינים לעצמם עולם הבא יותר טוב מרבנים פה בבני ברק.
יש פה רבנים בבני ברק שהם עסקנים, אנשי פוליטיקה, השגחות, כל מיני דברים, פגישות, ראש העיר, כשרויות. אין להם הרבה זמן ללמוד תורה. בזמנם למדו תורה בישיבות. היום הם כל היום בפגישות, בעסקים, בלוויות, חתונות, סידור קידושין. עושים הרבה כסף, ברוך השם. אבל תורה אין להם זמן ללמוד. בקושי שעה בבוקר, זהו. כבר 10 שנים הוא עסקן. מה, אם הוא תלמיד חכם, זה יפה מאוד. הוא בילדותו למד. נהיה רב. אבל היום אין לו זמן ללמוד. ככה 40-50 שנה, כל היום עסוק בפוליטיקה, בתחכים, בכל מיני דברים. אני כבר לא מדבר אם הוא עושה עבירות וגנבות וכל שאר הדברים וחילול השם. אני מדבר בהנחה והוא אדם כשר. ביטול תורה ודאי יש. תורה הוא בקושי לומד. לעומת זאת, אחד שהיה רוצח, בואו ניקח דוגמה את יגאל עמיר. נכון? יגאל עמיר, כשהוא נכנס לכלא, היה 3/4 חילוני, 1/4 דתי. מה שנקרא דתילוני פלוס. דתילוני פלוס. יש דתילוני שזה חצי חצי, יש דתילוני פלוס, זה 75% חילוני, 25% דתי. אז יגאל עמיר היה מאוניברסיטת בר אילן, לא בדיוק היה אדם חרדי, כן? היום כעבור 20+ שנה שהוא בכלא, שמעתי עליו שהוא גמר את כל התלמוד, בקי בשס, גמר את כל השולחן ארוך, זכה להתחתן עם אישה חרדית למהדרין, ונולד לו גם בן. דרך אגב, מיגאל עמיר אפשר ללמוד כמה דברים על השם. א', אתה יכול להיות יפה, עשיר, חכם, משוחרר, בנות מתות להשתדך איתך, אתה בן 50 רווק. לא התחתנת, ניסית פה, ניסית, לא הלך. או שאין לך ילדים, התחתנת, 20 שנה אין לך ילדים. אתה יכול להיות סגור בתוך צינוק. יגאל עמיר בחדר מבודד משאר האסירים, הוא לא משחק איתם שחמט, קלפים, הוא מבודד, כמו אולמרט, אולמרט מבודד. הייתי בכלא, אמרתי, תביא את אולמרט לדרשה, אומר לי, השתגעת? אני הרב של הכלא בקושי רואה אותו. צריך רק 3 אנשים במדינה יכולים לראות אותו, הוא מבודד מהאסירים, למה? למה אולמרט מבודד מהאסירים, מי יודע? א', יכולים מישהו להתנקש בו מכל מיני קנאה. אתה מיליונר ועשית ככה ואנחנו כולנו מסכנים, עוד אחד יתעצבן עליו, יערוג אותו. דבר שני, הוא יודע סודות מדינה. יבוא איזה עבריין, יצמיד לו איזה סכין או איזה עיפרון לגרון, אומר לי, אם אתה לא תגיד לי כמה פצצות אטום יש, אני אוכל למכור את זה לאיזה עיתון ב1,000,000 דולר או $1,000,000, אני אשחט אותך. הוא יפחד. הוא יודע סודות מדינה. זה מסוכן מאוד. ברגע של איזה איומים יבוא איזה אחד, או איזה ערבי שם בכלא, או מה, יצמיד לו איזה זה. זה מסוכן מאוד, כן? לא חייב ערבי, זה יכול להיות גם יהודי בוגד, שבשביל כסף, בשביל סמים, ימכור את אמא שלו, וכל שכן את סודות מדינה, סודות האטום. אי אפשר להרבב בין אנשים כאלה לזה. יגאל עמיר מבודד. אין לו אפילו טלוויזיה, לא כלום. וישב ולמד תורה, לא היה לו מה לעשות. השם שלח לו שידוך לתוך הכלא. איזה אישה תרצה להתחתן עם רוצח סגור בתוך צינוק לכל החיים? אף ראש ממשלה לא ייתן לו חנינה. זאת אומרת, יודעים שהוא לא ישתחרר על התנהגות טובה ולא כלום. אין סיכוי לראות את אהובך. בשביל מה בכלל להתאהב באדם כזה? זה רק סבל. אתה לא יכול לדבר איתו, לא טקסטים, לא טלפונים, בקושי טלפונים, והיא לא יכולה להתייחד איתו כמעט כלום. ובכל זאת רצתה להשתדך איתו, והשתדכו, ונולד להם בן. זאת אומרת, אם השם רוצה שתתחתן, תסגור את עצמך בתוך ארון חשמל, עם מנעול, סגור בפנים, אני רוצה שתתחתן, אני גם אפרוץ את הארון ויביא לך תקלה לבפנים. אתם לא מאמינים לי? אני אוכיח לכם. יש ילד אמריקאי, הוא בא כאן לישיבה בצפת לפני כמה שנים. הוא בא לישיבה בצפת. הוא למד איזה 2-3 בישיבה, הגיע למסקנה שעדיף לו לפרוש מהישיבה, ללמוד בחדר סגור, הוא כבר יודע איך ללמוד גמרא, חבל לי על בזבוזי זמן, הפסקות, חברותו, דיבורים, דיבורי חול, לא בשבילי. אם אני רוצה באמת להיות גדול בתורה, עכשיו שלמדתי את היסודות, אני קונה לי ספרים, ש"ס, טור, שולחן ערוך, רמב״ם, סוגר את עצמי בחדר, כל היום וכל הלילה לומד. מה עם אוכל?
אבא שלו שולח לו מאמריקה קצת כסף כל חודש לחיות, הוא משלם את השכר דירה על דירה שהוא לקח בצפת, ואוכל, הוא ביקש מאחד החברים שלו בישיבה, חבר טוב, פעם בשבוע תביא לי גבינות, לחם, כל מה שצריך, פיתות, מה שאני צריך כדי להתקיים כל השבוע, קצת פירות, ירקות, פעם בשבוע אני אתן לך כסף, תבוא, תקבל כסף, רק פעם בשבוע תעשה לי קניות. יהיה לך זכות בתורה שלי. הוא הסכים. 3 שנים הוא סגור בחדר. הוא כבר מתבגר, 22, 23, 24, 25. אומר לו השליח, תגיד, אתה לא חושב שאתה עושה טעות? סגרת את עצמך פה בדירה, אתה לא יוצא, לא הולך לאף מקום, לא יורד לבית, אף אחד לא רואה אותך, רק אני יודע שאתה קיים. איזה בחורה, איך תשתדך? אומר לה האמריקאי, שכבר הגיע למדריקת אמונה וביטחון גבוהים, אומר לו, אתה יודע שאם השם ירצה שאני אשתדך, אז הוא יביא לי את הבחורה עד לכאן. אומר לו, אבל תראה, אתה לא בדרגה הזאת, מה אתה בבא סאלי, מה אתה רבי שמעון בר יוחאי, מה אתה? אומר לו, למה לא, מה? אני כל היום לומד, כל היום לומד אמונה, מתחזק באמונה, אני סומך על השם, אני לא דואג. אתה דואג עליי יותר ממה שאני דואג על עצמי. טוב, זה מה שאתה רוצה, בבקשה. יום אחד, דופקים לו בדלת. עכשיו, זה לא היום שהוא מביא את המשלוח. אף אחד לא דפק בדלת עד היום. הוא פותח את הדלת, בחורה חרדית, יפהפיה, צעירה. שלום, איפה משפחת, זה משפחת אוחיון פה? הוא עשה כזה פרצוף מאוכזב. לא, זה שם, הנה, ממול. אוחיון זה שם, בטעות דווקא לא בדלת. היא אמרה, סליחה, הסתובבה ללכת, אמר לה, אני יכול להגיד לך משהו? כן. אני 3 שנים סגור פה בחדר, את רואה עם הספרים, הייתי פה בישיבה למטה, פעם בשבוע מביאים לי אוכל, אני לא יוצא מפה. אני רק לומד תורה כל היום. אני כל יום בוכה להשם בתפילות, שאם הגיע זמני להתחתן, שיביא בחורה חרדית, שתמצא חן בעיניי, מירת שמיים, שתדפוק לי בדלת. 3 שנים אף אחת לא דפקה בדלת. היום אחרי 3 שנים, פעם ראשונה דפק בדלת. אף בן אדם לא דפק בדלת, חוץ מהשליח. פעם ראשונה בן אדם דפק לי בדלת וזועת. רק רציתי שתדעי. זהו, תהי בריאה, שלום. למחרת, עוד פעם דופקים לו בדלת. שלום, אני השטחן המדופלם. באתי לסדר לכבודו אישה. מי האישה? זאת שהייתה פה אתמול, מצא חן בעיניך, נכון? כן, היא באה אליי עם אבא שלה, והיא רצתה שאני אברר עליך. היא אמרה שגם אתה נראה לה ירא שמיים, ומבחינה חיצונית מוצא חן בעיניה. קיצור, השטחן עשה את מה שצריך, סימן טוב ומזל טוב, השתדך. והחבר השליח עדיין מביא לחם וגבינות. לא יודע, אולי מאז הוא גם התחתן. אם יגאל אמיר התחתן בתוך כלוב, מי שיערער שהקדוש ברוך הוא מזווג וזיווגים, הוא פשוט שוטה. כי מבחינת הטבע אין שום סיכוי שאדם כזה ישתדך. ורואים מכאן שאנשים עם כל המעלות לא משתדכים. בנים של רבנים, יש אצלנו איזה רב, צדיק יסוד עולם. יש לו בנים, אי אפשר לראות, למצוא כאלה נערים, צדיקים, עירת שמיים, תלמידי חכמים, גבוהים, נעים, מאוד יפים. אחד בן 27, אחד בן 26, הבת שלו בת 28, אני חושב. עכשיו היא התחתנה סוף סוף. הרב הזה הוא אחד הרבנים הכי חשובים באמריקה. וגם בלי עין הרע מלאים בכסף. מאוד עשירים גם. אז מה עוד צריך? גם תלמידי חכמים, גם צדיקים, בדיוק כמו שכתוב, גם לומדים כל היום תורה, אין להם אינטרנט, אין להם טלפון, לא מכירים את העולם הזה. מקווה, קדושה, תפילות, כל היום עמלים בתורה, יפים, עשירים, מיוחסים, לא מתחתנים. כל פלגמט ברחוב כבר התחתן פעמיים. תסתכלו מה הולך, כל השבבניקים, התחתן, התגרש, לא ילד פה, ילד שם, 4 שם, פעם חמישית הוא מתחתן. והצדיק כבר 8 שנים בשידוכים ולא מתחתן. למה? מישהו יכול להכתיב לקדוש ברוך הוא מה לעשות בעולם? התחתנו בזמנו. אבל רואים שהכל בידי שמיים.
זה לא קוביל, זה לא, אתה יכול לעשות את המאמץ, יותר מזה זה לא בידך. יש אנשים נגזר עליהם לבוא לעולם הזה, לחיות כל החיים רווקים, או רווקות. זה, בשביל זה הם התגלגלו לעולם, זהו. אין שום סיכוי שהם התחתנו, מהיום שהם נולדו, עד היום שהם נפטרו, זה לא תלוי בעבירות שלהם, כלום, זה הכל על גלגול קודם. הוא היה נשוי אולי לכמה נשים, עינה אותם, ביש אותם, ביזה אותם, עיקה אותם. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה אתה מעדיף? 50 שנה במשרפות של הגיהנום, או להתגלגל לעולם, לחיות 70 שנה, לחיות 50 שנה בלי אישה, כל החברים מסביבך מתחתנים, משתתחים, הכל, ואתה נשאר לבד. וזה התיקון שלך על שלוש פעם שהתחתנת ועינית את הנשים שלך במשך 50 שנה בגלגול הקודם. מה אתה מעדיף? גיהנום? שם ננקה אותך בכוח, או שתחזור לעולם, תסבול את היסום. יהיה לך כסף, יהיה לך עבודה, תאכל, תראה צבעים, תשמע מוזיקה. החיים שלך לא יהיו עד כדי כך גיהנום. אבל להתחתן אין סיכוי. איש או אישה, לך תדע עכשיו. הרי כל אלה שרווקים ואוכלים את הלב ומקשים על השם קושיות. אם הקדוש ברוך הוא היה בא אליהם רגע אחד ואומר לו, תגיד, מה אתה מתלונן? היית צריך לשבת 50 שנה במשרפות על מה שעשית. סך הכל קיבלת עונש קל מאוד. תחיה פה עד גיל מסוים, בלי להתחתן. זה כל העונש. שאר הדברים, בירחתי אותך. מיד היה אומר, מחילה, לא ידעתי. עכשיו שאני מבין על מה אני משלם, בסדר, תשים אותי עוד 20 שנה רווק. לא נורא. קטן עליי. עכשיו שהוא מבין מה הוא עשה, נכון? אותו דבר, לפעמים אתה רואה ילד נפטר לא עלינו. כולם מקבלים שוק. איפה השם? איפה הצדק? מה חטא הילד? נכון? אין אחד שלא נחלש שרואה ילד מת. ילד נדרס. הדתיים בשכונה לא מקבלים חלישות באמונה? חוץ ממי שממש תלמיד חכם ויודע איך הכל עובד, כל הדתיים הרגילים בשכונה מקשים על השם קושיות. חסר חרדים ששואלים איפה השם היה בשואה? חסר חרדים ששואלים למה סובלים מערבים ומתים כל כך הרבה חיילים כל שנה? חסר חרדים ששואלים למה יש כל כך הרבה צרות וסרטן ומגפות וכל... כולם מקשים קושיות על השם. איך מתרצים שילד קטן מחדר, תלמיד בישיבה, מסכן בן 4, 5, 6, לא עלינו קרה לו אסון, נדרס ומת, איך אפשר לתרץ כזה דבר? הרי הוא לא חטא. זה ודאי, הוא לא חטא, הוא לא יודע מה זה חטא בכלל. אז כזה ילד טהור, מסכן, בן של הורים דתיים, למה זה היה צריך להיגמר ככה, נכון? אז ממילא, בן אדם שרואה את זה, מיד מתעוררת לו התנגדות נגד השם. איזה מין השם זה? איזה מין קדוש ברוך הוא זה שעושה כזה דבר? כבר אין לי חשק להיות דתי, ככה הוא חושב. אם השם היה אומר לו, חכה שנייה, טמבל, בוא, תעמוד פה, אל תזוז, לוחץ לו פליי על הוידאו, ומראה לו איך הילד הזה שעכשיו נפטר בגיל 4, לפני 6 שנים, לפני שהוא התגלגל מחדש, הוא נפטר, היה בן 90. מראה לו, בוא תראה את הילד הזה. מי היה הילד הזה? סדאם חוסיין. בוא תראה אותו, מה הוא עשה לאנשים. הרג אלפים, זרק עליהם גז, אנס נשים, גנב נשים נשואות. מה הוא לא עשה? כל העונש שלו לבוא להידרס, זהו. מה אתה מתלונן? יצא בזול. וואה, מחילה, היית צריך לתת לו 50 פעם להידרס. עונש של ההורים, לא של הילד. ודאי. מאה שנברא העולם, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מזווג זיווגים. לא רק בעל ואישה, שותף ושותף, שכנים, שותפים בביזנס, והורים וילדים, גם זה שידוך. רובן ושפרה הזדווגו. בעוד 9 חודשים תרד להם נשמה לעולם. ביום שהקדוש ברוך הוא יוציא אותו לעולם, חלק מהנשמה נכנסת מיד. חלק אחר כך, חלק בזמן הברית. יש חלקים, זה נכנס בחלקים. אבל הנשמה העיקרית, כבר ביום ה-40. ב-40 יום נכנסת בו הנשמה העיקרית. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא צריך להחליט עכשיו, מכל הנשמות בשמיים שצריכות להתגלגל לעולם, את מי להכניס לו. קודם כל, זכר או נקבה, גבוה או נמוך, יפה או מכוער, יפה או מכוערת, בריא או חולני, חיים של עושר, חיים של עוני, באיזה עיר, כל מיני דברים, הקדוש ברוך הוא עושה את כל החשבונות. עד 40 יום אתה יכול לשנות את זה בתפילה.
חס וחלילה יש על הזוג הזה גזרה שיהיה להם ילד לא, לא בריא, כל עוד הם התפללו חזק ב-40 יום הראשונים, לפני שה-40 יום של ההיריון, הגזרה יכולה הייתה להתבטל. נגיד רצית בן והשם רצה את לך בת. פללת חזק על בן ב-40 יום הראשונים, השם מחליף את זה לבן. למה? כי זה עוד לא נגזר סופית, הוא לא הוריד את הנשמה לעולם. אחרי 40 יום כותבים התוספות, אין לך כבר על מה להתפלל יותר. זה כבר עובדה בשטח. זהו, ירד הילד כבר לעולם. מה עכשיו תתפלל שהשם יהרוג אותו? מה? כבר יש לך אותו. זה שאתה עוד לא רואה אותו כי הוא מכוסה באור, כבר השם נתן לך עוז אחר או נקבה ב-40 יום הראשונים. דרך אגב, גם המדענים מודים על זה היום. שב-40 יום מההיריון העובר מתאבא. ומתחיל הדופק וכל... ב-40 יום, שימו לב, בדיוק ב-40 יום. והגמרא אומרת את זה, המשנה אומרת, אישה שהיא פעילה, עד 40 יום אין לה תומת מת. עוד לא היה מת, סתם איברים, חלקים נפלו, חתיכות אור. מהיום ה-40 והלאה, יש לה תומת מת. היא נטמעה, למה? הגוף שלה נגע במת. למה? כי היה נשמה. והילד מת. אחרי 40 יום זה מת. לפני 40 יום זה גוש בשר. רוב האנשים שעושות הפלות דרך אגב, הן רק מגלות שהן בהיריון אחרי 40 יום. נגיד היא הייתה עם בעלה היום, היא צריכה לקבל מחזור עוד שבועיים, נגיד שבועיים, נכון? היא חזרה מהמקווה, היא התעברה היום נגיד, או שבלי מקווה, היא התעברה היום, היא לא יודעת את זה. היא צריכה לקבל מחזור עוד שבועיים. בעוד שבועיים שהיא תראה שהיא לא מקבלת, היא כבר שבועיים בהיריון, רק היא לא ידעה את זה. עכשיו היא פתאום רואה שהיא לא מקבלת. אז היא אומרת, טוב, לפעמים יש שינויים, זה לא כל יום בא בזמן. מחכה עוד שבוע. אם היא רואה אחרי שבוע, עוד פעם לא באה, היא מתחילה ללחץ. אז עכשיו היא אומרת, טוב, אני אלך לקנה ערכה לבדיקת הריון. אז היא כבר 3 שבועות בהיריון, נכון? עד שהיא תלך, עד שהיא תקנה, עד שהיא תיבדק, ואז היא לא סומכת על זה, עכשיו היא הולכת לבדיקת דם. ועד שנותנים לה את התוצאות, רוב הסיכויים היא כבר עברה את 40 יום. זאת אומרת, עכשיו היא הלכה סתה הפלה אחרי 40 יום, זה רצח גמור, אין שאלה. לפני 40 יום זו עבירה חמורה מאוד, אבל הרי חלק מהפוסקים אומרים שזה לא רצח. כי עוד לא הייתה נשמה. זה נשמה פוטנציאלית, זה חיים פוטנציאליים. אפילו זרע אסור להשחית, שזה עוד לא גוף, זה רק נוזל. אסור להשחית. למה? כי זה חיים, כל זרעון זה חיים, זה נשמה פוטנציאלית. זה כמובן שאסור. אבל יש הבדל בלהשחית זרע, לבין להשחית תינוק פחות מ-40 יום, לבין להשחית תינוק מעל 40 יום. זה כבר לכל הדעות רצח גמור, זה כמו לקחת אקדח, לירות בבן אדם, להרוג אותו. זה אין ספק בכלל. ורוב ההפלות היום זה חודש שלישי. חודש, למה? לפני זה אין מה לתפוס, זה כלום, זה קטן, זה גרגיר בגודל של מטבע. בשלושה חודשים הראשונים התינוק הוא בגודל כזה קטן שבכלל אין מה לגרד. הרי הם גרדים את זה ולפעמים שואב אבק ושואבים את זה. אם זה כזה קטן, אתה יכול לפספס את זה. זה קשה מאוד. היום כבר יש להם כל מיני אולטרסאונד ורואים את זה כמו וידאו. אני מדבר איתכם בימים עברו, כן? מאז קום המדינה ועד היום רצחו כאן 2 מיליון תינוקות. תוסיף 70 שנה, מדינת ישראל בת 69, אבל באו לפה כבר לפני קום המדינה. זאת אומרת, 100 שנה יש פה יהודים. ועושים פה הפלות כבר המון המון זמן. במרפאות פרטיות, בבתי חולים, בכל מיני מקומות. ואם תיקח 1 מיליון בנים ובנות, 2 מיליון, תשים אותם ביחד, זה 1 מיליון משפחות. דור שלישי, 50 מיליון יהודים נרצחו. פה, בארץ ישראל. בוכים על הערבים שהרגו פה 1, פה 4, פה 5. כמה ביטחון, תקציבים, צבא, ימי זיכרון, מה? מקום המדינה ועד היום, 23,000 פלוס חיילים נהרגו וקורבנות בטרור. 70 שנה מדינה, קרוב ל-24,000 קורבנות. אסון נוראי, אין בכלל ספק פה. מישהו פעם דיבר על 2 מיליון שרצחו פה בהפלות? שמעתם? חוץ מארגון אפרת ועוד כמה רבנים. מישהו בממשלה פעם דיבר על זה? שמעתם באיזה עיתון שמדברים על השואה הזאת? שרצקו כאן 50 מיליון יהודים מאז קום המדינה? הרי 1 מיליון, דור שלישי. כל אחד היה לו 3-4 ילדים בדור הראשון. ה3-4 ילדים, כל אחד בעצמו היה מביא 3-4 ילדים. תעשה את החשבון, 50 מיליון לפחות. אם כל העולם יש לך 13.2 מיליון יהודים והם שולטים בכל העולם,
כל ההייטק, כל הרפואה, כל התרופות, כל הביזנס, הכל יהודים. כל ההמצאות בעולם זה הכל יהודים כמעט. פרסי נובל זה כמעט כולם יהודים. פרופסורים, פיזיקאים, דוקטורים, כמעט כולם יהודים. משפטנים, כל אמריקה נשלטת בוודאות ביהודי. יהודי הציל את כל אמריקה, יהודי חרדי, בן שלום ברננקי. זקן, כיפה וכובע שחור, שומר שבת. הוא הציל את אמריקה ממשבר, אמריקה התמוטטה. כמה פעולות שהוא עשה, הצילו את אמריקה. כמו יוסף להבדיל בזמנו, הוא הציל את אמריקה. כל הנגידים של הבנקים באמריקה, כולם יהודים. זה שהיה כאן סטנלי פישר, הוא הסגן. הוא הסגן של הנגיד של אמריקה, הוא זה שיהיה הבא. זה סטנלי פישר, שהיה פה, חי פה כמה שנים, עומד עוד מעט לשלוט בכל הכלכלה של העולם. בהנחה והוא יחיה והכל יהיה בסדר. עוד 4 שנים זה מה שיהיה. יהודים שולטים בכל העולם. הם מחליטים מה יעלה, מה ירד, מטבעות, נדלן. החלטה אחת שלו, $100 מיליארד הולכים ימינה או שמאלה. מחר הוא מחליט לעשות פיחות בשקל. אתם יודעים מה יקרה פה? מחר הוא מחליט לקנות דולרים. זה משפיע על כל העולם. זה תעשיינים, זה נהגים, זה מורים. זה משפיע על כל העולם. תראו איזה כוח ביד של יהודי אחד. אני כבר לא מדבר על כל היועצים וזה. כולם יהודים בכל העולם. זה ידוע. אז אם לא היו עושים את ה2 מיליון הפלות, והיה עוד 50 מיליון יהודים, היה לנו שלטון ללא מצרים בכל העולם. עכשיו זה עוד פה ושם, כן? פנמה יהודים שולטים, קולומביה, כל מיני מקומות, בכל מקום יש איזה יהודי ששולט בכל. אני טיילתי בעולם, ראיתי. וזה רק בארץ ישראל רצחו 2 מיליון. מה עם מה שרצחו באמריקה? כנראה יותר אפילו. יש שם יותר יהודים מפה. היום כבר לא, היום 6 מיליון באמריקה. כבר נהיה אומרים 7 מיליון יהודים בארץ. השם יודע איפה יש יותר יהודים. אבל גם באמריקה עושים הרבה הפלות, לא פחות מפה. ובצרפת לא עושים, ובגרמניה לא עושים, וברוסיה לא עושים. זאת אומרת, כבר רצחו מיליוני יהודים עד היום. תאר לך כמה נשמות שהיו צריכות לרדת לעולם לא זכו לרדת. לפני שנסיים, אני רק רוצה לסיים את העניין של הפסיכולוגיה, לפחות שאת זה נבין. כמה שתגיד לבן אדם, אסור לך לעשות, תראה מה עשית, תראה מה עשית, תראה איך פשעת, תראה איך חטאת, א', אתה מייאש אותו, הוא מוותר כבר על הכל, ב', אתה מעורר אצלו בתת מודע תאווה חדשה אל החטא. בא הרב הופמן לשופט בית המשפט, אומר לו, אדוני השופט, היהודי הזה עכשיו האשים את עצמו בשוד, אני ערב לך שהוא לא היה באותו יום שם. אומר לו השופט, איזה סיבה יש לו? הביא לו את הגמרא. אומר לו, הגמרא אומרת, על פי שני עדים יקום דבר, לא על פי עדות עצמו. אין אדם משים עצמו רשע. לא שומעים לו. שומעים, אפילו אישה. היא באה לבעלה, איציק, אני מצטערת להגיד לך, יש לי בשורה רעה. מה קרה? מה קרה, יקירתי? מתחילה עם ההצגה שלה. איציק, אני לא יודעת מה קרה לי, תסלח לי, אני מתביישת. מה? דברי! קניתי זוג נעליים אתמול. אוף, נבהלתי כבר. לא, בדרך כלל זה לא נגמר בנעליים. איציק, מה קרה? פיתה אותי איזה אחד בעבודה, אני מטומטמת, נתן לי קצת לשתות יין וזה. בגעתי בך. מה? כן, אבל תאמין לי שאני אוהבת אותך, אני לא סובלת אותו, הוא סתם נתן לי, הייתי קצת שיקורה. מה, הייתי איתו באינטימית? כן, מצטערת. האם מאמינים לה או לא? למה לא? מה, אנשים כאלה שקרניות? כלום לא מאמינים להם? מה הולך פה? אומרים שהיא ממציאה את זה כדי להתפטר מבעלה, שלא רוצה לתת לה גט. היא לא אוהבת אותו יותר. היא רוצה גט, הוא לא נותן. אני אוהב אותך, למה שאני אגרש אותך? את אמא טובה, מבשלת, מכבסת, מביאה מים מהבאר. ואז בזמנם גם לפעמים היו עליהם כמה נשים. אז היה לו כבר איזו אישה צעירה יפה, והיא אחלה משרתת בשבילו. למה שייתן לה גט? מטפלת בילדים, מבשלת, מביאה לו הכנסה, תופרת. שערי פה עד גיל 200. תן לי גט, אין לי חיים.
אתה לא אוהב אותי, אתה לא זה, אתה אוהב את הצעירה יותר מני. לא, אז לי, מה פתאום, אוהב גם אותך. הנה, הכנתי לך קפה. נכון או לא? היא לא רוצה לתת לה גט. מה עושה זאת? מישהו נתן לה עצה, טיפשה. תבואי, תלכי לאיזה מקום, תסתתרי שם. כמובן, אל תתני לאף אחד לגעת בך, את חרדית, מה, את רוצה ללכת לגיהנום? אין סוף, אשת איש זה גיהנום בלי סוף. רק תגידי שזה מה שקרה. את אסורה על בעלך. אומר, אני לא מאמין לך. שקרנית. כבוד הרב, אל תאמינו לה, היא משוגעת. היא רוצה להתפטר מני, אז היא ממציאה לי את הדבר הזה, כי אני לא נותן לה גט. הבנתם? לכן היא לא נאמנת. אבל זה עניין אחר, סתינו. בואו נשאר על האדם שאומר, אני השודד, אני הרוצח. א', חולה נפש. שלושת רבעי עולם היום חולה נפש. מי יותר, מי פחות. בן אדם שהוא גאוותן, הוא חולה נפש. שיגעון גדלות, חולה נפש. קריזיונר, חולה נפש. יש המון סוגי מחלה נפש. יותר נכון, זה הפרעות נפשיות. ויש גם כאלה שהם ממש חולה נפש. סקיזופרניה, מניה, דיפרסיה, חוסר כימיקלים במוח, פיצול אישיות, כל מיני בעיות. אומר הרב הופמן לשופט בבית המשפט בתל אביב, אם תשלח עם הפושטק הזה עכשיו את השוטרים למקום השוד, אני מתערב איתך שהוא אפילו לא ידע מאיפה השודד נכנס, באיזה דלת, באיזה חלון, כלום. הוא לא מכיר את המקום, הוא לא היה שם מעולם. השופט החילוני מאוד הסתקרן, וכיבדו אותו מאוד, את רב שלמה הופמן, כי הוא היה גאון עצום, הוא היה פסיכולוג ענק. אמר השופט לשוטרים, מאוד מעניין אותי לראות אם הופמן צודק. קחו את השודד לשם, תצלמו את שחזור הפשע. הגיעו עם השודד למקום המקום של הפשע, אומרים לו, תגיד, מאיפה נכנסת? מאיזה חלון פה? מאיזה צד של הבניין? אומר, הנה, מפה. בוא הנה, היה מנובל. איזה מפה, משם השודד נכנס. שברת, איך נכנסת? שברתי את הדלת. לא נכון, הוא נכנס מהחלון. רואים שהוא בכלל לא יודע. אומר, אבל זה אני השודד. זה לא, אני. למה אני? המאפיונר שעשה את השוד, שילם לו כסף, קח על עצמך את הזה. או, תגיד שאתה רצחת, אני אשלם לך. או שהוא בכלל חולה נפש. מאז יצא חוק פה במדינה, כל פשע המשטרה משחזרת. עד היום. זה בזכות הופמן, תזכרו. היו צריכים לקרוא לזה חוק שלמה הופמן. לא נתנו לו קרדיט. חרדי. למרות שכיבדו אותו מאוד, לא קראו לחוק על שמו. עד היום כל פשע המשטרה משחזרת. לא מדבר עכשיו על 100 שקל גנפת, עכשיו מה שישלחו שוטרים, זה יעלה 500 שקל רק הדלק. לא על כל דבר קטן, על שודים, על אונס, על רצח. תשחזר את הפשע. למה? מה צריך שחזר? אני כבר הודיתי, מה? גמרנו, אתם הולכים להכניס אותי למאסר עולם. בשביל מה אני צריך שחזר? מה, אני כבר עודד? לא, אדוני. אולי הפושע האמיתי יצא, איך אומרים, בשן ועין. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אם המאפיונר לא שילם לך, ואם אתה לא חולה נפש, איזה עוד סיבה יש לך לטפול על עצמך אשמה? את לא טועה. את 80% צודקת, נו. טוב מאוד. שמעתם מה היא אמרה? בין שניהם זו התשובה המדויקת. יש לו רגשות אשם. על מה? הוא לא שדד. הוא לא רצח. אני עושה כל כך הרבה עבירות נגד הקדוש ברוך הוא כל חיי. סוף סוף זה הגיע לי הזמן שאני אשלם את זה. זה בא לו מעטת מודע. הוא לא מרגיש את זה בכלל. אני חייב לענש. לא יכול להיות שאני אמשיך ככה לעשות עבירות, והשם עוזב עוד. אני, מתוך התת מודע. במודע אף אחד לא רוצה לענש. מתוך התת מודע. יש לו רגשות אשמה כל כך חריפים, שהוא אומר לשופט, למה אתה מקל עליי בדין? מגיע לי, תן לי מה שמגיע לי. אבל אני אגיד לכם דבר מעניין. יש איזה מרוקאי אחד, הגיע עם עליית נוער ממרוקו לארץ הקודש. ההורים שלו עדיין גרו במרוקו. בגיל צעיר הוא ידרדר פה לפשע, אין לו הורים, אין לו אבא, אין לו אמא, הוא היה באיזה פנימיה, אין מי שישגיח עליו. ידרדר לפשע, התחיל לשדוד, פורץ לדירות, למכוניות. תופסים אותו, מאסר, משתחרר, מאסר, משתחרר.
הוא כבר שנים בתסוער, יוצא, מיד נכנס. יום אחד צריכים ועדה לקבוע אם מגיע לו להשתחרר על התנהגות טובה. למי מביאים אותו? לרב הופמן. שואל אותו הרב הופמן, תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. אם אני אמליץ לשופט לשחרר אותך על התנהגות טובה, אתה לא תעשה לי בושות? הרי בעבר אתה חזרת לבית סוהר, ועוד פעם חזרת, ועוד פעם חזרת. מה מונע עכשיו שלא תחזור שוב? אומר לו המרוקאי הזה, אתה צודק? בטוח שאני אחזור. אני עבריין, מה אתה רוצה ממני? אומר לו, הופמן, אני רוצה לקבל ממך התחייבות שלא תחזור לפשע. אפשר כזה דבר? יש מציאות כזאת? אומר לו, לא. לא, אל תרוס את השם שלך בשבילי. פשעתי, מגיע לי לשלם. אומר לו, הופמן, למה? זה לא חייב להיות ככה. יש לך רגשות אשם, לכן אתה רוצה להפיל על עצמך עונש. אני יכול לשחרר אותך, מילה שלי, ואתה משוחרר מחר. אבל אני לא רוצה שתשתחרר להיות פושע. אני רוצה לעזור לך, אני רוצה שתשתחרר להיות אדם מוסרי והגון ותפסיק לגנוב. דיבר איתו שעה. בסוף המרוקאי השתכנע. אמר לו, תביא לי בבקשה נייר ועת, כבוד הרב. הלך, הביא נייר ועת. אומר לו, למה אתה צריך נייר ועת? הוא אומר, אני רוצה לכתוב מכתב אחרי 7 שנים להורים שלי במרוקו. 7 שנים הם שולחים לי מכתבים, לא עניתי לאף מכתב. הוא אומר לו, הרב הופמן, למה? הוא אומר, אבא שלי בן אדם דתי צדיק, אמא שלי צדקת במרוקו, אם תראה איזה הורים יש לי. לא יכולתי לכתוב להורים שלי מכתב שאני כזה בן אדם שפל. אבל עכשיו שאני נתתי לך מילה שאני לא חוזר לפשע, ואני משנה את העתיד שלי, אני רוצה מיד לכתוב להורים שלי מכתב. זאת אומרת, מה רואים מכאן? 7 שנים שהוא היה עבריין, הוא לא הרגיש ראוי לכתוב להורים הדתיים שלו מכתב. מתוך התת מודע. איך שהוא אמר, זהו, אני מפסיק עם הפשע, מיד היה לו את הכוחות הנפש לכתוב להורים שלו מכתב. מה רואים מכאן? שאדם מעניש את עצמו על עבירות אחרות. אני הפושע. לוקח על עצמו או סיגופים או תעניות, או כמו שהיא אמרה, רגשות אשמה שבא לו מהתת מודע. בקיצור, לעולם לא תמצאו חוכמה כמו של חז"ל. חז"ל אמרו את זה כבר לפני 2000 שנה. אדם אומר אני השם והוא חף מפשע. לא שומעים לעדות של אדם שאומר אני הפושע, אני הרשע. מי היה יודע כאלה דברים? הכל כתוב לך בגמרא. שומעים? יש שאלות לפני שנסיים? אז הוא שואל שאלה שעדיין לא ענינו עליה. תודה שהזכרת לי. שואל הרב הופמן, מה אתה צריך להזהיר את עם ישראל לא ללכת לבעל פאור? כל נפש! אומר הרב הופמן, השם יודע איך הוא ברא את האדם. אם אתה תסתכל על הדבר הכי מגעיל שבא לך להקים ממנו, תועבה, גועל נפש, אתה לא מאמין שאנשים עושים כזה דבר. מתוך שאתה מסתכל ויורק על זה ובז להם ואומר משוגעים, מטורללים, חולים, מתעוררת אצלך תאווה לאותה תועבה. אפילו זה צועה של בעל פאור. לכן הקב"ה אמר, תיזהר לא להסתכל עליהם. מה אכפת לך? אדרבה, טוב שאני אסתכל על הטיפשים האלה. מביאים צועה לאליל, אני אראה את זה, אני אגאל מהם, אני לא ארצה להיות כמותם. נכון או לא? תן לי להסתכל על הבעל פאור ועל המטומטמים האלה שם, ואני כל כך אגאל מהם, שאם יבוא מי שיציע לי אפילו כסף, אני לא אלך. זה במודע. זה ברור. במודע אתה תגאל, בטח שתגאל. בתת מודע, יש כוחות שמתעוררים, פתאום אתה לא שולט בעצמך. איך עשיתי כזה דבר? אני לא מאמין. מרוב שהזהירו אותך ואמרו לך, תיזהר, תיזהר, והסתכלת ונגאלת, דרך אגב, זיגמונד פרויד בא לכל הפסיכולוגים, אמר להם, אתם מביאים פשע על העולם. אתם לא מונעים פשע. הוא אומר, מה אתה מדבר? אנחנו מדברים נגד פשע, נגד אונס, נגד רצח. אמר להם, ככל שאתם תגידו לאנשים שאסור, אסור, אסור את זה, ואסור לרצוח, וכל הזמן תזכירו את הרע, מתעוררת אצלם תאווה לאותם עבירות. אל תגידו, אסור לרצוח, אסור. צריך להיות אדם צדיק.
צריך להאריך חיי אדם. אל תגידו, תראו הראו רצח, תיזהר לו תרצח כמו ההוא. למה? זה מעורר אצלו תאווה לרצח. דרך אגב, שימו לב בדור הזה, מאז שהמציאו את הטלוויזיה, עוד לפני האינטרנט, הביאו פה לארץ טלוויזיה שחור לבן לפני 40 שנה בערך, כשאני הייתי ילד. כשהייתי ילד לא היה טלוויזיות. לא היה טלוויזיות פה. אחר כך הביאו טלוויזיה שחור לבן. למי נתנו את זה? למשפחות שקולות. אנשים שמתו להם, לא היה על זה מס. נתנו להם הנחות. טלוויזיה שחור לבן. בקושי היה ערוץ אחד. זהו. וגם לא השידרו כל היום. קצת בערב נתנו תוכניות קצת לילדים בבוקר. זהו. שחור לבן. אחר כך, אחרי כמה שנים, יצאה טלוויזיה צבעונית, ענקית, כזה גודל, כמו של מקרר כמעט. אני זוכר, הדוד שלי עליו השלום היה נכה צהל, נתנו, לנכה צהל לא היה מיסים, לא על מכוניות ולא על טלוויזיות. טלוויזיה היית צריך משכנתה לקנות. היה עולה אלפי דולרים, וידאו קטן היה עולה $2,000. וידאו באמריקה עולה $20 היום. $20 עם דיסקים, DVD, $20. אתה בא לוולמרט, 10, 15, 20, 12, מה זה וידאו בכלל? אז תגיד פה בארץ, יעלה $100. לא היה לזה ערך בכלל. 2,000, $3,000 וידאו, אקאי, כזה ענק. קלטות כאלה גדולות, הוא היה קונה, אף אחד לא היה לו כסף לקנות את זה. פעם בשבוע היינו הולכים לדוד שלי לראות דלס, טלוויזיה צבעונית, איזה התרגשות. אחר כך התחילו משחקים של מכבי בצבעוני, ימי חמישי, מדבר איתכם כבר 40 שנה. הביאו את אול סיפרי ועוד כמה שחורים מאפריקה, שמו אותם בקבוצה, כל המדינה התקבצו בבתים של הטלוויזיות. אחר כך התחילו קוג'אק, הוואי 5-0, כל מיני סדרות פשע. זה לא היה כמו היום. בקושי היית שומע יריעה, כל התוכנית של הפשע שעה, בקושי שמעת יריעה, לא מראים שבאמת הרגו. לאט לאט הם הפכו ליותר נועזים, יותר ערוצים, יותר איכות, כל שנייה בן אדם רואה רציחות, פדופילים, קניבלים, אונס, כללות, דריסות, ברוטליות, קורטים ראשים. תוך דור אחד, חצי מהעולם נהיה מפלצות. פדופילים, אנסים, רוצחים, אלימים, עבריינים, סוחרי סמים, נרקומנים. תראו את הנזק של הטלוויזיה לאנושות. מיליארדים של דולרים מפסידים כל יום בעולם רק מהפשע שנוצר מהסדרות טלוויזיה האלה. למה? מראים לך בטלוויזיה שהמשטרה תופסת את הרוצח. תמיד זה נגמר ככה. באו הפסיכולוגים, אמרו, אדרבה, זה טוב, זה מראים לך שסוף גנב לתלייה. הנה, תמיד בסוף תופסים את הגנב. אין כזו סדרה שבסוף הרוצח יצא חופשי. תמיד הבלש תופס בסוף את הרוצח. אז מה, למה זה רע? אמר להם הרב הופמן בדיוק הפוך. הצופה מזדהה עם הפושע. הוא מורד במוסכמות. הוא מצפצף על המשטרה. הוא, תראה איזה גבר. מי הם הגיבורים של הנוער היום? המאפיונרים שמראים בטלוויזיה. זה יש לו מכונית משוריינת, זה מסתובב עם שומרי ראש, יורים, רציחות. הם הגיבורים היום. איזה כבוד עושים לעבריינים. בא איזה אחד אומר לי, כבוד הרב, שמעתי שאתה עושה בוררות בין אנשים, אתה כמו המאפיונר, הבורר. הוא אומר לי, מי זה הבורר, המאפיונר? למה, אני סיפרתי פעם שאיזה אחד רצה להרוג איזה מישהו שאני מכיר, היה לו איזה פועל, הוא עשה איתו הסכם. הוא אמר לו שהוא יריץ לו את החנות, אחרי 6 חודשים הוא יהפוך אותו שותף. מה שקרה, הבחור הזה שבועיים לפני עזב, פתאום קם ונעלם. הוא לא עמד בהסכם. נמאס לו, קם והלך, השאיר את החנות מופקרת, והידיד הזה שלי, הוא לא ידע מה לעשות, הוא לא בעל מקצוע. אין לו עכשיו פועל לנהל את החנות. זאת אומרת, כל ההשקעה הייתה צריכה לרדת לטמיון. בניסי ניסים, הוא השתלט איכשהו על העסק והציל אותו. אחרי שהוא ייצב את העסק והעסק נהיה רווחי, כעבור איזה שנה וחצי, שנתיים, של עמל וזהה והשקעות, פתאום ההוא הופיע. איפה החלק שלי? איפה החלק שלך, נבל? מבחינתך אני הייתי פושט רגל זרוק ברחוב. איזה חלק מגיע לך בכלל? עשית
שלושת רבעי עבודה, זפת אותי באמצע, למות. אתה לא משלם לי, אני שולח לך מאפיונרים, עבריינים. אתה יודע, הוא לא לקח אותו ברצינות. הלך לישראלי אחד ראש המאפיה בניו יורק. מאפיונר, אין לו נשמה לבן אדם הזה. רוצח, שפל, מה לא? אפילו רוצח כזה, בתוך תוכו, עם כל הרוע שלו, יש נקודה טובה, תכף תראו. הוא בא לרוצח הזה, שמשתלט על עסקים, מנשל את הבלבטים משם באיומים, נתקר, ירו בו, מה לא? שולט במאפיה שם. אפילו האיטלקים רועדים ממנו. המאפיה הרוסית רועדים ממנו, כולם יודעים, איתו לא מתעסקים. אין לו דין, אין לו דיין. הוא מתקשר לידיד הזה שלי, הוא אומר לו, תשמע, אם אתה לא תשלם לו 200 אלף דולר, כל הביזנס הוא על ה-200 אלף דולר. אני מתחיל בלשרוף לך את האוטו. אחר כך אני עובר לאישה ולילדים, אחר כך אני מגיע אליך. יש לך שבוע ימים לתת לו 200 אלף דולר. הוא נלחץ, מתקשר אליי. אל תשאל איזה צרה נפלתי. אמרתי לו, מי זה הבן אדם? אמר לי את השם. נס משמיים, שלושה ימים קודם, הלכתי לאיזה מסעדה מוכרת בניו יורק, ושם בעל המסעדה הוא אחד שעשיתי אצלו בבית הרצאה. הוא ואשתו התחילו להתחזק, הם בעלי המסעדה. אחרי הדרשה שנתתי אצלם בבית, הם סיפרו לי שהמאפיונר הזה השתלט להם על חצי מהעסק. למה? הם ביקשו ממנו עזרה לקבל את העסק בהתחלה, הם לא ידעו שזה יעלה להם ביוקר. אל תדאג, אני אשיג לך את העסק מהבעל הבית של הבניין. השיג להם את העסק, נתן להם להקים את העסק, אחר כך מה אם אני שותף? השתלט להם על העסק. אמרתי לו, תשמע, אני מתקשר לבחור, אתה זוכר שסיפרת לי שהמאפיונר הזה הוא שותף שלך בעסק? תעשה לי איתו מהר פגישה. אומר לי, נראה לך שהוא מתייחס אליי בכלל? הוא בא לפה פעם בחודש, לוקח את הכסף שלו והולך, הוא לא... אמרתי לו, תגיד לו שזה הרב רוצה להתפגש איתו, זה מקרה חירום, מה יש להפסיד? מזל שהבן אדם הזה הוא ממוצא ספרדי מזרחי, שהוא עדיין קצת מכבד רבנים, למרות שהוא מאפיונר גדול. אומר לו, אם הרב ביקש, תגיד לו בסדר. שיבוא לרחוב כך וכך, כתובת כך וכך, ירד למטה מתחת לאדמה, יש לי שם מקום, שם אני אפגש איתו. אמרתי לבחור, הולכים לבוררות, אצל המאפיונר. גדול הדור. אני מגיע לשם באיזה מקום בברוקלין, ליד המים, שכונה שקטה שם כזאת, בתים פרטיים. אני רואה בחוץ שלוש רולס רויסים, בנטלי. אני רואה כל מיני ישראלים מאפיונרים עם נשק. עומדים שם בחוץ, מדברים. וואי וואי וואי, רק שלא עושים לנו פה איזה תרגיל. יוריד אותי תחנה, יוריד אותי שאול תחתית. אמרתי, כתוב שלוחי מצווה אינם ניזוקים. אני בא לעשות שלום, שלא ירצחו יהודים, מסכן, יש לו משפחה ילדים. נכנסתי פנימה, אמרתי לבחור שיבוא, הוא קרא לה, הוא גם שיבוא, פתאום נהיה פגישה. מדברים, מספרים, אני אומר, הוא אומר, המאפיונר, ממש עשה כבוד. בסוף, המאפיונר אומר, אתם יודעים מה? מה שאני אמרתי עד עכשיו, תשכחו מזה. אני מוכן, מה שהרב יגיד זה מה שנעשה. עכשיו, אם אני אגיד שלא ייתן לו כלום, הוא יארגו אותו ואותי. לפחות בוא נעשה שלושת רבעי צדק. אמרתי, אני חושב שזה מכובד שייתן לו 70 אלף דולר ב-12 תשלומים. חלק את זה לשנה. או 60 אלף דולר במכה. מה שהוא רוצה. מה אתה רוצה, אומר? אומר, 70 אלף בתשלומים. אמרתי לו, תשמע, אני מציע לך סיפור אחת ביד, עדיף משניים על העץ. קח את ה-60 ותגמור עניין. אמר לי, למה? למה להפסיד 10,000? אני אקח את זה בתשלומים. הוא עד היום בוכה על זה. שומעים? אמר, ככה הרב אמר, ככה יהיה. בסוף, עובר איזו תקופה, פתאום אני מקבל טלפון. מי זה? הרוצח. כבוד הרב, יש לי מחר משפט. פלל עליי.
אמרתי, בעלי שלי, אני צריך להתפלל שהשם יסגור אותך בתוך כלוב 700 שנה. מה אני אגיד לו, אני אתפלל שתיכנס 20 שנה בפנים? תוך דקה יפוצץ לי את האוטו. אז אני דיברתי איתו במורפל, השם יעזור, השם יעזור. בקיצור, הוא קיבל איזה מאסר קצר, יצא. טוב, יום אחד אני הולך לתת דרשות באיזה מקום, באים ישראלים, 11 בלילה, האישה מבשלת שם. אני אומר לה, מה, עולה לך הרבה כסף להביא אוכל מהמסעדה. מאיזה מסעדה את מביאה? את החומוס, את הפיתות, את השוארמה? אומרת לי, ממסעדה כך וכך. אני אומר לה, מה? והם לוקחים ממך כסף? למה שלא ייתנו לך מה שנשאר בסוף הלילה? הם סוגרים במלא בשעות האלה. כל מה שנשאר, שיתנו לך בחינם. דיברתי עם המנהל, איזה אכזר הוא, לא מסכים. תשלמי מחיר מלא, אפילו לא הנחה. סוף הלילה, זורקים את זה לפח מחר. שומעים? אמרתי, אני אדבר עם בעל הבית. ידעתי, זה המאפיונר, השתלט על המסעדה. הרמתי לו טלפון, אמרתי לו, איזה מין יהודי אתה? באים בחורים מהרחובות, זרוקים ברחובות פה, לוקחים סמים, זרוקים פה עם גויות. אנחנו מביאים אותם, מחזירים אותם בתשובה. האישה הזאת עומדת יום ולילה, מחממת להם, מאכילה אותם. מכניסים אותם לישיבות, לפחות תעשה איזה מצווה בחיים שלך, תעזור קצת ליהודים עבודים, מה יש, מה אכפת לך את השאריות לתת לה? אומר, בטח! אמרתי לו, אז למה המנהל שלך מרר לאישה הזאת את החיים? מה? תגיד לו, מהר עכשיו שיתלפן לי. קיצור, גם לאנשים כאלה יש איזה נקודה של ניצוץ יהודי. שומעים? זה הסיפור. איך הגענו לזה בכלל, הסיפור? נשאיר את זה בצריך עיון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מי שרוצה?